חבר הכנסת שמעון אוחיון, בבקשה. הנושא הבא, פוליטיזציה בקליניקות המשפטיות באוניברסיטת חיפה, בבקשה. בעקבות דוח גם של אם תרצו שפורסם בתקשורת עולה שקיימת פוליטיזציה בקליניקות המשפטיות באוניברסיטת חיפה. רצוני לשאול מהו היקף המימון הציבורי והפרטי שמגיע לקליניקות הללו? האם מגיע מימון מארגונים בהם מועסקים אנשי הקליניקות? האם מגיע לקליניקות מימון מחוץ לארץ? אם כן, באיזה סכום? תודה. בבקשה. טוב, אני ברשותך אחלק את התשובה שלי לשני חלקים. חלק ראשון זה התשובה הרשמית של המשרד, וחלק שני זה עוד כמה מילים מהלב, מאחר והחברים, אם תרצו, גם ישבו אצלי והביאו בפניי את הסוגיה הזאת, ובעיניי יש בסוגיה הזאת לא מעט בעיות, ואני אתייחס תכף לעניין. אז קודם כל, תשובת המשרד, צריך לזכור שכשהוות"ת מתקצב מוסד מוכר, הוא לא מעביר סכומים ייעודיים לפעילות ספציפית. יתרה מזאת, לפי סעיף 15 לחוק המל"ג, למוסד מוכר אוטונומיה לכלכל ענייניו האקדמיים והמנהליים במסגרת תקציביו כטוב בעיניו. היא לכך, אין בידי הוות"ת מידע אודות היקף המימון המגיע לקליניקות. לא יודעים. עוד אוסיף ואציין כי ות"ת מעודדת מוסדות לגייס תרומות עבור מחקר, מענקים ומלגות ופעילויות אקדמיות וכיוצא בזה, ובלבד שהדבר נעשה בכפוף לכל דין. לגופם של הדברים, הטענות נבדקו מול האוניברסיטה, ולהלן התייחסות לאחר ההתייעצות עם האוניברסיטה. 1. לקליניקות אין מימון ממשלתי ישיר. רוב המימון מגיע ממקורות פנימיים או מתורמים. ולגבי שאלה 2, לא מגיע מימון מארגונים בהם מועסקים אנשי הקליניקות. לגבי שאלה 3 ו-4, האיחוד האירופי מסייע במימון פעילות ספציפית העוסקת בשאלת פינוים של דיירים מוגנים ודיירי הדיור הציבורי. גובה המימון עומד על 68,000 שקלים, המהווים כ7% מפעילות הקליניקות. עד כאן תשובת המשרד. בסדר, יש פה פירוט עם כל הדברים. אני כאן רוצה להוסיף כמה מילים, ברשותכם, אדוני היושב-ראש וחברי. תראה, אני שואל את אוניברסיטת חיפה, גם כסגן שר החינוך, האם נגמרו כל האנשים המסכנים בעולם או במדינת ישראל, ולא משנה כרגע מה המספר, אם זה 5 או 10, לא כך משנה כרגע, שהקליניקה באוניברסיטת חיפה צריכה לייצג דווקא מחבלים ובני המשפחות שלהם. אני מתקשה להבין את הדבר הזה. אני לא מבין למה אוניברסיטת חיפה צריכה בכלל להיות בקשר עם המשפחות הללו, וזה בלי קשר כרגע ליהודים וערבים. מדובר על משפחות של מחבלים שביצעו פיגועים כנגד אזרחים ישראלים, ובכללם מחבלים קשים. למה אוניברסיטת חיפה מתעסקת איתם בכלל? אני באמת מתקשה להבין את זה. מתקשה להבין. דבר שני, אני רוצה לקרוא לכם מחומר שהובא לידיעתי, שמתייחס על עוד נושאים באווירה הזאת. אני מקצר, אני גומר תכף, מיקי. שביוני לפני 2 היה טקס הענקת תואר שני למשפטים באוניברסיטת חיפה, ולא נוגן המנון המדינה. לא ניגנו את המנון המדינה. אז דרך אגב, בכל טקס כזה מנוגן המנון המדינה. בכל אוניברסיטה בישראל. לאחר שתנועת אם תרצו פנו לאוניברסיטה, אז הנהלת האוניברסיטה הוציאה הצהרה שמדובר בהחלטה פנימית של הפקולטה למשפטים, שהיא לא משקפת את כלל עמדת האוניברסיטה. האוניברסיטה היא אוניברסיטה ציונית במדינה יהודית דמוקרטית, ולכך ברור שעד היום מושמע המנון בטקסים הרשמיים של האוניברסיטה. בעקבות העברה הזאת, שימו לב, בעקבות העברה הזאת הופץ מכתב שעליו חתומים מרצים מפקולטות למשפטים באוניברסיטאות בכל הארץ, שגיבו את ההחלטה של הפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה.
ובכללם עוד מרצים מתוך האוניברסיטה בחיפה. בסדר? וככה הם כתבו, ההחלטה לא להשמיע את ההמנון בטקס אקדמי דווקא מכבדת את ההמנון ומייחדת אותו לאירועים ממלכתיים וכו' וכו'. זה דבר אחד. עוד דוגמה. דבר נוסף, היה טקס באוניברסיטת חיפה שעמדו דקת דומייה לזכרם של מחבלים. והדברים היו, וראש העיר בחיפה הוציא מכתב זועם להנהלת האוניברסיטה, איך יכול להיות שבאוניברסיטת חיפה עומדים בדקת דומייה, לזכר מחבל, עומדים דום באוניברסיטה, כמו שהאוניברסיטה אמרה, ממלכתית, ציונית, יהודית, לזכר מחבל. יש כאן פגיעה במשפחות השכולות, יש כאן פגיעה במדינת ישראל. אני לא מבין למה האוניברסיטה מגיעה בכלל למקומות הללו. יכול להיות, תראה, את התשובה של המשרד אמרתי, והתשובה נאמרה, אבל יכול להיות שהגיע הזמן לשנות את החוק, ושמדינת ישראל תדע מה עושה האוניברסיטת חיפה עם הכסף שהיא מקצה לה. זה לא יכול להיות שהאוניברסיטה עם תשובה מנומקת, עם הוות"ת, שהמדינה לא יכולה להתערב במה שעושים בכספים, נעשים דברים שהם דברים שבעיניי הם לא ראויים, ואני חושב שהגיע הזמן שכן תהיה התייחסות שהאוניברסיטה לא רשאית לעשות עם הכסף כל מה שברצונה. יש דברים, והדברים שקראתי אני חושב שהם מדברים בעד עצמם, שאי אפשר לעשות באוניברסיטה, והדברים האלה לא פוגעים שום דבר בחופש האקדמי של האוניברסיטה. אפשר לשמור על החופש האקדמי של האוניברסיטה, ולא לייצג מחבלים, ולהשמיע את ההמנון, ולא לעמוד דקת דומייה לזכר מחבל רוצח, וגם אולי על הדרך לשקול מתן פרס לפרופסור אומן על הדרך, עוד כל מיני דברים. יש הרבה דברים שאני חושב שראויים לתיקון. תודה רבה. חבר הכנסת שמעון אוחיון, אנחנו מדברים על שאילתות, תמונה שאלה נוספת. תודה רבה, אדוני סגן שר החינוך, חבר הכנסת אברהם אבי וורצמן.